הגענו לפה לחסימה, צומת נחושה, לצערנו מסעיות עברו, לא הצלחנו למנוע אותם, אבל כל אחד שהגיע לפה הוא גיבור, ואנחנו ביחד מנצחים את האויב, ויש מחר עוד חסימות ועוד חסימות. תבואו מחר עוד פעם, כל מקום יש חסימות. עם ישראל חי. עם ישראל חי. תבואו, תחסמו, תחפשו מקומות, תסתכלו בגוגל, תפנו אליי, אנא ערף. חשוב לעשות מסעות הסיוע לחמאס, רק ככה ננצח, רק ככה נחזיר את החטופים שלנו. רק ככה ננצח. ככה ננצח. חבר'ה, לבוא, לחסום בכל מקום שיש.